בשבוע שעבר דיברנו על תחילת מגילת אסתר, על ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש המולך מהודו ועד כוש, 27 מאה מדינה. בימים ההם כשבת המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה, עשה משתה לכל שרה ועבדה, חיל, פרס ומדי, הפרטמים, ושרי המדינות לפניו. ועל השני הפסוקים האלה הרחנו לבאר שהעניין של אחשוורוש היה נגד כנגד בית המקדש. אחשוורוש עניינו זה נגד בית המקדש. בית המקדש בירושלים היה חורבן בית ראשון, עכשיו היהודים נמצאים בגלות, היו אצל בגלות בבל 70 שנה, ועכשיו הם אצל פרס, מלכות פרס ומדי. זה עכשיו הנקודה שבה עצרנו, שני הפסוקים הראשונים של המגילה. ואנחנו נמשיך עם הקו הזה. פסוק ג', בשנת 3 למולכו, עשה משתה לכל שרה ועבדיו, חיל פרס ומדי, הפרטמים ושרי המדינות לפניו, בערותו את עושר, כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו, ימים רבים 80 ומעט יום. אז בשנת 3 למולכו, אמרנו שם עושה את החגיגה על הכיסא שלו. הכיסא היה מוכן, ככה דיברנו בשבוע שעבר, וכל העניין של הכיסא, זה כנגד עניין הכיסא הגדול שהיה לשלמה המלך, כיסא השם, כל הנושא שדיברנו. זה כנגד זה. בהראותו את עושר כבוד מלכותו. אומר המדרש, אמר רבי יוסי, מלמד שלבש בגדי כהונה. בהראותו את עושר כבוד מלכותו, מלמד שלבש בגדי כהונה. ככה אומרת הגמרא במסכת מגילה. וגם המדרש מפרט יותר מה הוא הראה להם, מה הוא הראה להם. בהראותו את עושר כבוד מלכותו, רבי ינאי וחזקיה, שניהם היו אומרים, שישה ניסים היה פותח ומראה להם בכל יום. ניסים זה אוצרות. כל יום במשך המשתה היה 80 ומעט יום, 180 יום. כל יום היה מראה להם אוצרות, שישה אוצרות. רבי חייא בר אבא אמר, מיני יציאות הראה להם. 180 יום כל יום עשה להם הוצאות, הראה להם שהוא עושה סעודה מאוד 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 מפוארת. כל יום היה שיגונות, לא יודע מה, של מיני מאכלים ודברים, בזבוזים גדולים מאוד. יציאות, הרבה הוצאות היה שם. רבי יהודה ברבי סימון אמר, סעודת ארץ ישראל הראה להם. ארץ ישראל זה ארץ שמשובחת מכל הארצות. אנחנו יודעים משחרב בית המקדש, בטל טעם הפירות, כל העולם יש ירידה כל הזמן של טעמי המאכלים, ככה חז"ל אומרים. מקור השפע, המקום הגדול ביותר, המשובח ביותר, זה היה בארץ ישראל. הוא דימה להם סעודת ארץ ישראל. שימו לב, עושר הגדול ביותר, הוא מראה להם כל יום שישה אוצרות, כל יום דברים, פלאי פלאות של דברים היה מראה להם. הוצאות אין סוף ברמת הסעודה. ועושה להם סעודה בסגנון הסעודות המפוארות שהיה הפעם בארץ ישראל. אז קל, כן, קל נקל להבין פה, רואים פה את המגמה של המשתה הזה. כביכול הוא בא לומר להם, בעיקר ליהודים, אתם מחפשים את ארץ ישראל. ארץ ישראל זה פה. הכל פה, הכל נמצא פה. רבי לוי אמר, בגדי כהונה גדולה הראה להם. נאמר כאן תפארת גדולתו, ונאמר להלן, ועשית בגדי קודש לארון אחיך לכבוד ולתפארת. תפארת גדולתו, דבר שמראה על תפארת וגדולה, זה בגדי אהרון הכהן. כאן במדרש, הלשון זה לא כמו בגמרא. בגמרא כתוב שהוא לבש בגדי כהונה. ככה כתוב בגמרא. במדרש כתוב שהוא הראה להם. אבל יש גם מדרשים שמראים שמשהו ממש גם לבש. רבי ברכיה בשם רבי חלבו אמר, כן, וזה כזה פתגם בארמית, אני אתרגם אותו. בין מן דידי ובין מן לון דידי מתגלגלת בת קבריה. זה אומר, יש איזה ציפור שנקראת קבריה, ככה היא נקראת. הציפור הזאת היא מתהדרת בנוצות. והביטוי הוא שזה לא משנה אם זה נוצות שלה או לא נוצות, או לא נוצות שלה, אבל הציפור הזו אוהבת להתהדר. בקיצור, מה שנקרא, יש גם ביטוי כזה בעברית, שזה מתקשטת, מתהדרת בנוצות לא לה.
המקור לביטוי הזה זה ביטוי מהגמרא. טוב. למה? כי הוא עשה סעודה מאוד מאוד מפוארת, והוא שפך שם המון המון כסף. מאיפה היה לו כל הכסף הזה? מאיפה הוא היה עשיר כל כך גדול? מספר המדרש, מאיכן העשיר אותו רשע? אמר רבי תנחומא, נבוכדנצר, כן, ששחיק עצמות, כוונה היא הרשע, סיגל כל ממונו של עולם והייתה אינו צרה בממונו. הוא כבש את כל העולם, אז מכל מקום שהוא הגיע, הוא שדד אותו. אז כל הכסף של העולם אסף נבוכדנצר. טוב. אבל מה? היה לו עין צרה בזה, אמר, אני אספתי את כל זה. הוא לא רצה שאחרים גם ייהנו מזה, רק הוא. אז מה הוא עשה? כיוון שנטה למות, אמר, מה אני אניח כל ממון זה להביל? הביל זה הבן שלו, הביל מרודח. אמר, מה, את כל זה אני אתן להביל? הוא לא עבד על זה, אני עבדתי על זה. שום מלכות לא תהיה מלכות עשירה כמו המלכות שלי. כולם יזכרו את נבוכדנצר המיליארדר. לא, אין אחריו. עמד וגזר ועשה ספינות גדולות של נחושת, מילא אותן ממון וחפר והתמינם בפרט. נהר הפרט זה נהר מאוד מאוד עמוק. אז הוא עשה אוניות מנחושת, שזה מתכת, שזה כבד, והוא השקיע את האוניות האלה, חפר שם בבורות והתמין את זה. בקיצור, אי אפשר להוציא את זה משם. והפך פרט עליהן, וכך הוא את נער הפרט, הוא שם עלה איפה שהוא הכביא אותם. אין, לא יודעים איפה זה. ויום שעמד כורש, אחרי נבוכדנצר היה אבל מרודח, אחרי אבל מרודח היה בלשצר, אלה מלכי בבל, אחר כך היה דריווש, עמדי, אחר כך היה כורש הפרסי, החתן שלו, כמו שדיברנו בשיעור הקודם. כורש נותן את הצהרת כורש, שהוא נותן רשות לבנות את בית המקדש. אז אומר המדרש, באותו יום, ביום שעמד כורש וגזר שיבנה בית המקדש, גילה אותן הקדוש ברוך הוא. אז הקדוש ברוך הוא גילה לכורש את המטמון הזה שהתמין נבוכדנצר לפני עשרות שנים, הוא התמין את זה. אף אחד לא יודע איפה זה. גילו את זה לכורש. וזה יש פסוקים בישעיהו, כה אמר השם למשיחו לכורש, אשר החזקתי בימינו, לרד לפניו גויים ומותני מלאכים מפתח, לפתוח לפניו דלתיים. ושערים לא ייסגרו. אני לפניך אלך, והדורים הישר, דלתות נחושה, שבר וברכי ברזל אגדיה. בקיצור, הקדוש ברוך הוא מבטיח לכורש, הכל יצליח לך. ונתתי לך אוצרות חושך ומטמוני מסתרים. אתה תזכה באוצרות גדולים, ככה הנביא ישעיהו. הנביא ישעיהו זה בזמן, הוא נהרג עוד בזמן בית המקדש הראשון, והרבה לפני. זה בערך 100 שנה לפני זה כבר. כבר יש כבר את הנבואה הזו לכורש. ונתתי לך אוצרות חושך ומטמוני מסתרים למען תדע כי אני השם הקורא בשמך אלוקי ישראל. וזה באמת התגלה לכורש. כורש קיבל את כל הכסף הזה, והוא הוריש אותו לחשברוש. חשברוש זה הבן שלו, ירש אותו. כאן צריך לשים לב. אם אנחנו עושים חשבון, הוא היה מראה להם כל יום 6 אוצרות. המשתה היה 180 יום. 180 כפול 60, כפול 6, סליחה, זה 1,080. 1,080. במילים, באותיות עבריות, זה תטרף. תף, תף, זה 400 עוד 400, רש זה 200, פי. 1,080 תטרף. כל מי שמכיר קצת בספרים יודע שהשעה מתחלקת לתטרף חלקים. לפי הזמן, כן, איך שבחזל, כפוסים לחשבונות אסטרונומיים, שעה מתחלקת ל-1,080 חלקים. אז המספר הזה, אני לא יודע מה זה אומר, אבל זה כנראה משהו, מדבר על משהו מושלם, תטרף. כל החלקים, כן, חלקי השעה, זה כל מיני שמות, המקובלים מדברים בדברים האלה. אני לא בקיא בזה. אבל זה מדבר על משהו מושלם, תטרף חלקים. היה לו 1,080 סוגי אוצרות שונים. כן, אנחנו לא מבינים את העומק של הדברים, מה מסתתר מאחורי זה, אבל גם בלי להבין, אפשר קצת לשמוע, דובר פה על משהו, הוא קיבל משהו גדול, משהו מושלם כזה. וזה נמצא אצל החשברוש, והחשברוש עושה משתה 180 יום. ובמשתה הזה הוא מראה להם את כל מה שיש לו. על הפסוק הזה, בהראותו את עושר כבוד מלכותו, אז יש כמה שאלות בניסוח.
בשנת שלוש למולכו, עשה משתה. לכל שרה ועבדה וחל פרס ומדי וכו'. בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו. הניסוח פה הוא קצת לא נוח. כמה זמן הוא עשה? בסוף כתוב 180 יום. 180 יום. קודם כל, למה להגיד 180 יום? אפשר להגיד 6 חודשים. בדרך כלל כשנותנים מספרים גדולים מצמצמים את זה. 6 חודשים. בהמשך המגילה. 6 חודשים בשמן המור, ב6 חודשים בבשמים, בתמרוקי אנשים. לא אומרים 180 יום בזה, 180 יום בזה. אומרים 6 חודשים. המשתה שלו, מה כאן הביטוי 180 יום? גם בכלל, ה-180 יום היה צריך להיות כבר בהתחלה. בשנת שלוש למולכו עשה משתה לכל שרה ועבדה, בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו, 80 או 100 יום. היה צריך להיות כתוב, עשה משתה 80 או 100 יום, בהראותו את עושר כבוד מלכותו. ה-180 היה צריך להיות בהתחלה, לא בסוף. עוד דבר. המטרה של המשתה הרי זה להראות את העושר שלו. אז היה צריך להיות כתוב, בהראותו את עושר כבוד מלכותו, עשה משתה. ולא עשה משתה, בהראותו את עושר כבוד מלכותו. ככה צריך לעשות, לקראת זה היה צריך להיות כתוב. המשפט הוא לא מנוסח את השאלות האלה שאל הגאון מווילנה. רק הוא, כן, כשהוא שאל את זה, הוא כבר ישר התחיל את זה, ישר עם כבר תשובה הוא כבר מביא. אז הוא אומר, מטרת המשתה זה להראות את עושר כבוד מלכותו. אחשוורוש מלך על כל העולם, הוא רצה להראות לכל השרים, הרי הוא כינס 180 יום, זה היה את כל שרי העולם, זה לא היה לאנשי שושן. 180 יום לכל שרי פרס ומדי הפרטמים ושרי המדינות, עשה כל הצוות הקונסולרי של כל העולם, כינס אותם למקום אחד, 180 יום משתה גדול. את ה-180 יום האלה, מה הייתה המטרה שלהם? המטרה היא בהראותו את עושר כבוד מלכותו. אבל זה, אתם יודעים, זה לא נוח לעשה שאדם עושה משתה ואומר, אני רוצה להראות את העושר שלי, אז בואו למשתה. אם אתה בא להראות שאתה גדול, זה לא נעים. אז הוא הזמין את כולם למשתה. עשה משתה. המגילה מספרת לנו, אבל המשתה הזה, הוא לא היה בשבילו, הוא לא חילק שם אוכל, לא זו הייתה המטרה. המטרה הייתה בהראותו את עושר כבוד מלכותו. עושר כבוד מלכותו, אם אנחנו מסתכל על המילים וחזל דורשים את המילים, בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו. יש כאן 6 מילים. 6 מילים האלה מזרה על 6 אוצרות בכל יום. פה זה הרמז בפסוק ל-6 אוצרות שהיה מראה להם בכל יום. המטרה הייתה בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו. כל יום הראה להם 6. כמה זמן זה לוקח להראות את כל האוצרות שלו? היה לו 1,080. 80 ומעט יום, ימים רבים לקח להראות את כל ה... המטרה היא להראות את העושר. כמה ימים לקח לו להראות את העושר? זה לא 6 חודשים. כן? 6 חודשים זה קצת פחות. זה 180 יום, כי היה לו 1,080, חלקי 180 יום זה 6 אוצרות ביום. אז הפסוק הוא מאוד מדויק. הוא עשה משתה. המשתה היה בעצם להראות את העושר, אבל זה לא נעים לו. אז הוא אמר, אני עושה משתה. במשתה, כטוב, לב השרים, ביין, באכילה, בשתייה, אמר להם, בוא, יש לי משהו יפה להראות לכם. וכל יום היה מראה להם 6 אוצרות. אתם מבינים לבד שאם הראה להם רק 6 ולא יותר, זה לא היה משהו קטן, זה היה משהו גדול, כל אחד. זה היה מוזיאון, כל אחד מוזיאון. וכל יום הראה להם 6. כמה לקח זמן להראות את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו? ימים רבים, 80 ומעט יום. אז הפסוק גם ממש גם מדויק בלשון שלו. כשהוא מסיים את 180 יום, אז הפסוק הבא, כן, שיבוא אחרי המשתה הזה, ביום השביעי כטוב לב המלך ביין, אחרי 180 יום הוא עשה משתה 7 ימים, שזה היה לאנשי שושן. הוא גמר את כל המבצע הגדול של להראותו, את עושר כבוד מלכותו, אז ביום השביעי, בסוף סוף סוף המשתה, יכל כבר להירגע, הוא גמר את המשימה, טוב לב המלך ביין. מה עד אז הוא לא שתה, הוא היה עסוק. עד אז המשימה הייתה בהראותו. סיים את הכל, טוב לב המלך ביין. אחשוורוש, ציינו את זה בשיעור הקודם, הוא זה שעצר את בניין בית המקדש. קורש אבא שלו נותן רשות לבנות את בית המקדש. וזה הצהרת קורש.
בספר עזרא כתוב, וישמעו צרי יהודה ובנימין, כי בני הגולה בונים היכל להשם אלוקי ישראל. יהודים בהצהרת כורש עולים לארץ ישראל, ומתחילים לבנות את בית המקדש. את ירושלים ואת בית המקדש. צרי יהודה זה אלה שהם גרו בארץ יהודה ובנימין, והם היו צרים, היו צוררים את היהודים, לא אהבו את היהודים. הם שמעו שבונים בהיכל להשם אלוקי ישראל, והיהי עם הארץ מרפים ידי עם יהודה ומבעלים אותם לבנות. לא, הפריעו להם, היה הפרעות. כתוב שהם היו עובדים, כל הזמן היו מחזיקים גם כלי עבודה וגם חרבות. כי כל פעם היו מציקים להם, באים להילחם בהם, לא נותנים להם. וסוחרים עליהם יועצים לאפר עצתם כל ימי כורש מלך פרס ועד מלכות דריווש מלך פרס. מי ימי כורש נותן את ההצהרה, כל הזמן סחרו, כן, יועצים, כן, חברות של פרסום, כל מיני אנשים שידעו לדבר לשון הרע, לבוא ללכלך על עם ישראל, שלא טוב לתת להם לבנות. והם הביאו שם, כתבו כתבי שטנה. ובמלכות אחשוורוש, בתחילת מלכותו, כתבו שטנה ליושבי יהודה וירושלים. ואומר רש"י על המקום, איזה מי זה אחשוורוש? שמלך אחר כורש. הוא אחשוורוש שלקח אסתר. אז אותו אחשוורוש שמוזכר בספר עזרא, בימיו כתבו כתבי שטנה, ועצרו את הבנייה, שלא לבנות את בית המקדש. הוא עוצר את בניין בית המקדש. זה קרה בימי אחשוורוש. אמר רב, אחשוורוש, אחיו של ראש ובן גילו של ראש. כן, במחזה, כן, בנבואות, אז יש צלם. כן, נבוכדנצר חולם, דניאל מדבר איתו. הראש של הצלם היה זהב. אז הוא אומר לו, ראש הצלם הזהב, הוא אומר לו, זה אתה, נבוכדנצר. אחר כך יש כתפיים, יש בטן, יש רגליים. זה שלבים, זה מלכויות שיבואו אחרי מלכויות. הידיים זה פרס ומדי, הבטן זה יוון שתבוא אחר כך, זה כבר נחושת, הרגליים זה ברזל ואפר, זה ישמעאל ואדום. יש כל ההיסטוריה במחזה שרואה נבוכדנצר. אז הוא הראש. והמלך שלנו זה אחש וראש. אמרנו אחש וראש, אחש ובארמית זה אח שווה, זה חשיבות. כן? ראש החשובים, זה היה שמו. אמר רב, אחיו של ראש ובן גילו של ראש. בן גילו של ראש, בלשון הגמרא, הכוונה היא בן מזלו. בן מזלו, הכוונה היא שני אנשים שנולדים באותו מזל, יש להם אותו אופי, אותו פטנט, אותו רעיון. מזל. הוא אותו פטנט בדיוק כמו נבוכדנצר. אחיו של ראש, אחיו של נבוכדנצר הרשע, שנקרא ראש, שנאמר, אנטו ריש עדיד האב, ואתה הוא ראש הזהב. בן גילו של ראש, בן מזלו, שניהם דעת אחת היה להם, אומר רש"י. הוא הרג, הוא ביקש להרוג. נבוכדנצר הרג הרי רבבות מעם ישראל, אלפים ורבבות. אחשוורוש רצה להרוג, להשמיד, להרוג ולאבד, זה מה שהמגילה מספרת. הוא החריב, הוא ביקש להחריב. נבוכדנצר הרס את בית המקדש. אחשוורוש גם כן רצה להחריב, שלא יבנו אותו, עצר את הבנייה. שנאמר, ובמלכות אחשוורוש בתחילת מלכותו כתבו שטנה על יושבי יהודה וירושלים. אז אחשוורוש, כבר דיברנו על זה, עניינו זה נגד בית המקדש. באמת, כמו שמופיע כאן בספר עזרא וגם בנחמיה זה מופיע. כן, המוזכר, היצירה הזו של בניין בית המקדש. אז בשנת שלוש למולכו עשה משתה. רבי נחמיה אמר, בשנת שלוש, מה קרה שלוש? שלוש למה? אז בשנת שלוש למלכותו. בשנת שלוש למלכותו, אומר המדרש, רבי נחמיה אמר, בשנת שלוש לביטול מלאכת בית המקדש. הוא עצר את בניין, כשהוא נהיה מלך, הוא מיד, הדבר הראשון שעשה, הוא עצר את בניין בית המקדש. זה הכניסה לתפקיד. עברו שלוש שנים מאז שהוא עצר את בניין בית המקדש, עשה משתה. כיוון שגמר לביטול מלאכת בית המקדש שלוש שנים, עשה משתה לכל שרה בעבדה, ועכשיו הוא עושה את המשתה. שמח, מבסוט, עברו שלוש שנים מהעצירה. מה יש? אז זה דבר כזה שנקרא, אתם יודעים, שלומד גמרא יודע, יש מושג של חזקה. חזקה ג' שנים. אם עובר, אם יש מצב שהוא מתמשך שלוש שנים, כבר יישאר ככה לתמיד. אחשוורוש עצר את בניין בית המקדש. אבל עוד מעט נראה, כולם, יש נבואה שבית המקדש ייבנה. יש נבואה כזו. ואחשוורוש, הוא פחד מהנבואה הזו, גם בלשצר פחד, כולם פחדו מהנבואה הזו שיעברו 70 שנה וייבנה. אז הוא עצר את הבנייה. עצר את הבנייה, עכשיו סטופ, זהו, אפשר להירגע. אבל הוא פחד, אולי הנבואה תפעל. עברו שלוש שנים.
הכל בסדר, לא קורה שום דבר, הבנייה נעצרה. אז הוא אומר, שלוש שנים זה ככה שקט, המצב בעצירה, זה גם ממשיך להיות ככה. עשה משתה לכל שרה ועבדיו. תוסיפו לזה עכשיו את מה שלמדנו בשיעור הקודם, שבשנת שלוש למולכו, כן, כשבת המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו. מתי הכיסא שלו מוכן, והכיסא הרי זה האלטרנטיבה לכיסא שלמה בירושלים, זה מוכן אחרי שלוש שנים. זאת אומרת, עברו שלוש שנים מהעצירה, והכיסא שלו מוכן, ועכשיו הוא מתיישב על כיסא מלכותו, הכל מתחבר לו ביחד. עברו שלוש שנים מהעצירה והכל בסדר, ברור למה כביכול מסכים. הוא עושה את הכיסא והכל עובד. עשה משתה לכל שרה ועבדיו. בית המקדש זה פה, וכמו שראינו, מוציא את בגדי כהן, או בגדי כהן גדול, או שלובש בגדי כהן גדול, תלוי בלשונות של המדרשים. המשתה הזה, הגמרא מסכת מגילה, ומופיע בעוד מקומות, המשתה הזה היה בשנת 70 שנה לחורבן בית המקדש. 70 שנה לחורבן בית המקדש. והגמרא עושה את החשבון. בימים ההם, כשבת המלך, על כיסא מלכותו, בשנת שלוש למולכו עשה משתה. הוא ישב על כיסא, הוא נהיה הרי מלך לפני שלוש שנים, היה צריך לעשות את המסיבה כשהוא נהיה מלך, לא אחרי שלוש שנים. אז אמרנו, כשהכיסא היה מוכן אחרי שלוש שנים. אומרת הגמרא. אמר רבא, מה היא כשבת? לאחר שנתיישבה דעתו, הוא נרגע, עברו שלוש שנים, עכשיו הוא ברוגע, יושב בשקט. אמר, בלשצר חשב וטעה, בלשצר זה היה המלך האחרון של בבל. המלך האחרון של בבל עשה משתה. הוא ניצח את פרס, ובלילה הוא עשה משתה. במשתה הזה הוא מוציא את כלי המקדש. למה המשוגע הזה החליט להוציא את כלי המקדש דווקא במשתה הזה? מה קרה עד עכשיו? 70 שנה זה היה בבוידם. לא נגעו בזה. כי כל הזמן הם פחדו, לך תתעסק עם בית המקדש, מחר יבנו אותו ויקחו חשבון, מי חילל את הכלים. אז הוא פחד. לא נגע. בלילה הזה, הוא כבר, הפחד פג. הוא לא פחד יותר בלשצר. למה? הוא עשה חשבון. אבל הוא טעה בחשבון. אמר אחשוורוש, אני אעשה חשבון ואני לא אטעה. מה החשבון? כי כתוב בנביא, כי לפי מלות לבבל 70 שנה אפקוד אתכם. הנביא אמר לעם ישראל בשם הקדוש ברוך הוא, 70 שנה למלכות בבל, אז אני אבוא ואני אפדה אתכם. עכשיו אני אגלה לכם את הפטנט איך זה עובד. ההיסטוריה הייתה כזו, 18 שנה לפני חורבן בית המקדש, בשנה הראשונה שנבוכדנצר מולך, הוא יוצא למסע כיבושים. דבר ראשון הוא כובש את ארץ ישראל. הוא מגיע כובש את ארץ ישראל, המלך באותו זמן זה יהויקים. יהויקים. ליהויקים יש, הוא כובש, הוא משאיר את יהויקים, הוא לא מחריב את הבית, לא מחריב את ירושלים. כובש, הופך אותו לנתין שלו. טוב. אחרי כמה חודשים הוא מגיע, יהויקים הפר איתו את ההסכם, לא משנה הסיפור שהיה, הוא לוקח את יהויקים ומגלה אותו לבבל, ובדרך, כן, עינו אותו כל הדרך עד שהוא נפל באמת בדרך. והוא ממנה למלך אחריו את יחוניה. יחוניה מולך כמה שנים. אחרי כמה שנים, נבוכדנצר מגיע עוד הפעם לארץ ישראל, שוב בעקבות בלגן שיש, והפעם הוא לוקח את יחוניה, את הבן של יהויקים, לגלות, ואיתו לוקח את גלות החרש והמסגרה. וזה בפרק ב' במגילת אסתר, מוזכר על מרדכי, איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי, בן יאיר, בן שימי, בן קיש, איש ימיני, אשר הוגלה עם הגולה, אשר הוגלתה בימי יחוניה מלך יהודה. הוא לא גלה בחורבן הבית, הוא גלה עוד לפני כן, בגלות יהויקים, זה היה 11 שנה לפני החורבן. אחרי שיהויכין מוגלה גם מול לבבל, נבוכדנצר לא מחריב את ירושלים, אלא הוא ממנה למלך את צדקיה. צדקיהו. צדקיהו, הוא היה, קראו לו מתניה. צדקיהו, אם אני לא טועה. ונבוכדנצר משנה לו את השם לצדקיהו. צדקיהו, הוא לא היה אח של יחוניה, הוא היה דוד של יחוניה. הוא היה אח של יהויקים. צדקיה המלך, צדקיה המלך, הוא המלך הבא בירושלים. 11 שנה מלך, והוא גם כן הפר את הברית שהייתה לו עם נבוכדנצר. הפעם נבוכדנצר מגיע, מחריב את בית המקדש, ורוצח את כל היהודים שנשארים, ומגלה את אלה שנשארים, וכו' וכו'. זה חורבן הבית. אז בין יהויקים לבין צדקיהו, 18 שנה. בנבואה כתוב
70 שנה למלכות בבל. הגלות הראשונה של ירושלים היא צמודה לגלות בבל. וכתוב, יש עוד נבואה, ש-70 שנה לחורבות ירושלים תהיה הגאולה. אז הגאולה תהיה 70 שנה לבבל, 70 שנה לגאולה. לחורבן, לחורבות ירושלים. בלשצר אמר, ה-70 שנה האלה זה ה-70 שנה האלה. ירושלים פעם ראשונה נכבשה בימי יהויקים, באותו שנה שבבל עלתה לעולם, הייתה ממלכה. אז הנה 70 שנה עשה חשבון, זה באותו לילה שהוא ניצח את פרס ומדי, אמר הנה עברו 70 שנה, שום דבר לא קורה. הוציא את כלי המקדש. יצא יד מהשמיים, כתבה, מנה מנה תקלו פרסין, הפרסין יבואו, ינצחו אותך בסוף, יהרגו אותך עוד הלילה. כך אמר לו דניאל. זה היה באותו הלילה, 70 שנה. אמר אחשוורוש, בלשצר טעה, הוא עשה חשבון מימי יהויקים, וזה לא נכון, זה חשבון טעות. והגמרא אומרת את החשבון. יש נבואה אחת, כי לפי מלות לבבל 70 שנה יפקוד אתכם, 70 שנה לבבל, וכתיב למלאות לחורבות ירושלים 70 שנה, 70 שנה לחורבות של ירושלים. אז הוא עשה חשבון. 45 שנים נבוכדנצר מלך. 23 מלך אוויל מרודח, ביחד זה 68. ותרתי דידי, עוד שנתיים שמלך בלשצר, יצא לו 70. אמר, הנה, עכשיו עושים את המשתה. הוציא כלי בית המקדש, השתמש בהם, וכל הסיפור שבאותו לילה הוא מת. אמר אחשוורוש, בלשצר עשה חשבון והוא טעה, זה טעות. הוא ספר 70 שנה לבבל, זה לא נכון, לא סופרים 70 שנה לבבל. הוא עשה חשבון לא מבבל, כמה שנים אחר כך. אמר, אשתה, ודאי תולו מפריקי. מעכשיו הוא עשה חשבון מהגלות של יחוניה, שירדו בגלות. הוא אמר, אם יחוניה עד עכשיו עברו 70 שנה מהגלות השנייה, יותר כבר לא יצאו. זה היה בשנת 3 למולכו. אמר, אשתה ודאי תולו מפריקי. אפיק מנה דבי מהקדשה והשתמש בהם. וזה מה שאמר לו דניאל, על מראה שמיה התרוממת ולמניה די ביתה, איתי הוא קדמך, ואתה משתמש בכלים של בית המקדש? בלילה ההוא קטיל בלשצר מלכה כסדאי, באותו לילה מת בלשצר. זה מה שדניאל אמר לו. ואחרי זה כתוב שדריווש קיבל את המלכות. אמר אחשוורוש, הוא טעה, אני אעשה חשבון ואני לא אתה. מה כתוב למלכות בבל? לבבל, 70 שנה לבבל, לא למלכות בבל, לא לספור מתחילת המלכות. לבבל. מה הכוונה לבבל? לגלות בבל. מתי הייתה הגלות? גלות יחוניה. גלות יחוניה זה היה 11 שנה לפני החורבן. הוא ספר 18 שנה לפני החורבן בלשצר. אמר חשברוס, טעות, לא כתוב למלכות בבל. מה הוא סופר מתחילת מלכות בבל? מגלות בבל, לבבל. הגלות הראשונה, חרש והמסגר, זה היה 11 שנה לפני החורבן. כיוון זה שהוא ראה שמלאו 70 שנה, כבר עושה את החשבון ממש בשנים מדויק. אמר, גמרנו, עכשיו כבר לא... גם הוא הוציא את כלי המקדש, והשתמש בהם. בא שטן וריקד ביניהם והרג את ושתי. הוא הוציא את כלי המקדש, כשהוא מוציא את כלי המקדש, השטן מגיע, מרקד ביניהם, והורג את ושתי. וזו ושתי. ושתי זה או בת של בלשצר, או בת של אוויל מרודח, אחות של בלשצר. היא הייתה, כשכבשו, כשדריווש כבש את... דריווש וכורש כבשו את בבל, אז הם לקחו את הייתה נסיכה אחת, נשארה חיה. משפחה חשובה, משפחת נבוכדנצר. אז עשו חתונה, לקחו אותה לאחשוורוש. לנכד, לקדנצ'יק. דריווש היה כבר זקן, כורש החתן שלו היה נשוי לבת של דריווש. הייתה בו בחורה נסיכה כסדית, נתנו אותה לאחשוורוש. וזה ושתי לאחשוורוש. זאת אומרת, כשהוציאו כלים פעם ראשונה, מת הסבא, או אבא שלה, או אח שלה. כשמוציאים את הכלים פעם שנייה, היא מתה. שמים לב להקבלה? מוציאים פעמיים את כלי המקדש. פעם אחת בלשצר מוציא את זה, פעם שנייה חשברוש מוציא את זה. בבלשצר הוא מת. בפעם השנייה כשמוציאים את זה, במשתה של החשברוש, מתה אשתו של החשברוש, הוא הרג אותה, את ושתי.
אנחנו, כשנגיע לסוף פרק א', כשהורגים את ושתי, שם אני אדייק את זה עוד פעם. תראו את זה ממש שחזל. כל דבר. למרות להם יש חשבונות, הכל מדויק, הכל מסודר. רק צריך ללמוד, לשים לב, לפקוח את העיניים. אומר המדרש, ימים רבים, 80 ומעט יום. אומר המדרש, זה היה 180 יום של צער. 180 יום של צער. הרשע הזה חוגג, חוגג כביכול את המעבר של ירושלים, מירושלים לפרס. שושן הבירה, זה ירושלים. ליהודים זה היה 180 שנה של צער, 180 יום של צער. אותו הדבר, אומרים חז"ל, זה מזכיר את שיעבוד מצרים, והיא בימים הרבים ההם, והיה מות מלך מצרים, ויענחו בני ישראל מן העבודה. מה זה והיא בימים הרבים ההם מת מלך מצרים? מה, הוא מת ימים רבים? מה זה ימים רבים הוא מת? הוא מת יום אחד. וכי ימים רבים? אלא על ידי שהיו של צער, העלה אותן הכתוב ימים רבים. זה, לא, הוא מת ברגע אחד. אבל זה היה כל כך קשה לעם ישראל, זה היה כמו ימים רבים של צער. אותו הדבר גם פה. 180 יום, 180 יום, עם ישראל מצטער. עכשיו שימו לב לצער הגדול. הרי מה הוא מוציא 180 יום? 180 יום בערותו את עושר כבוד מלכותו. מאיפה יש לך את כל הכסף הזה? זה הכסף שאבא שלך מצא, מכיוון שהוא נתן רשות לבנות את בית המקדש. בסוף מי חוגג עם הכסף הזה? זה שעצר את בניין בית המקדש. ליהודים היה אורה ושמחה גדולה בהצהרת כורש, אפשר לחזור לירושלים, לבנות את בית המקדש, ומשמיים באותו יום, פתאום מתגלים לו כל האוצרות של נבוכדנצר. היהודים אומרים, יש אלוקים, איזו שמחה גדולה. פתאום מת כורש, אחשוורוש עוצר את הבנייה, ובשנת שלוש למלכו הוא עושה משתה 180 יום, כשכל החגיגה של ה-180 יום זה, אוצרות המקדש על עצירת בית המקדש. הכיסא בשושן, כלי המקדש בשושן, הכל בשושן, והוא מראה שכל, היהודים אומרים, הכל התהפך, 180 מעלות. אם כורש זכה לזה בזכות שהוא נתן רשות, פתאום כאילו משמיים עצרו את הכל. אחשוורוש הרשע הוא זה שחוגג עם כל העושר הזה. זה היה צער גדול ליהודים, 180 יום. היהודים חווים את האכזבה, את המרירות הזאת. ובמלאת הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה למגדול ועד קטון משתה שבעת ימים בחצר גינת המלך, בחצר גינת ביתן המלך. כשהסתיימו 180 יום, עשה המלך משתה. 180 יום זה היה לחיל פרס ומדי הפרטמים ושרי המדינות לפניו. זה היה חשובים. כשהוא גמר את החינגה הזו של 180 יום, תחשבו חצי שנה, 180 יום, חצי שנה משתה. זה משהו מטורף. חגיגה לא נגמרת. אנחנו עושים חתונה, שעה ברכות שבוע, כבר קשה. 180 יום. שיגעון. בסוף זה הוא עשה עוד שבוע, אבל השבוע הזה זה לעם הנמצאים בשושן. במלאת הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה למגדול ועד קטן משתה שבעת ימים. זה היה משתה פתוח. לא לכל מי שרוצה מכל העולם. לאנשי שושן. בחצר גינת ביתן המלך. בחז"ל יש מחלוקת, האם השבעה ימים האלה הם שבע שסוגרים את המאה ה-180 יום, או אחרי המאה ה-180 יום עוד שבע. אתם תראו עוד רגע איך זה מסתדר בתאריכים. מקווה שנגיע לזה. אבל תזכרו את זה, המאה ה-180 יום זה סוף השבעה ימים זה בסוף ה-180 יום, השבוע האחרון של ה-180, או אחרי ה-180, עוד שבעה ימים. בחצר גינת ביתן המלך. מה זה בחצר גינת ביתן המלך? זה גינה או זה חצר? חצר זה מקום ריק. גינה זה עם עצים. אז בחז"ל יש מחלוקת. היום מצאו את החורבות של הארמון הזה. אז ממש רואים שם מה שחז"ל מתארים. היה חצרות והיה גינות. היה משהו גדול מאוד זה היה. רבי יהודה אמר, גינה מבחוץ, חצר מבפנים, זה היה מסביב היה עצים, באמצע השטח הרחבה ריקה. חדור זה היה הפוך. רבי נחמיה אומר, לא, הגינה הייתה בפנים והחצר הייתה מבחוץ, מקיפה.
יש דעה שאומרת, רבי פנחס, הוא אומר, לא, זה היה גם וגם, זה היה, עשו מחיצות ניידות, הביאו את זה מפה לפה, פעם זה היה גינה, פעם זה היה חצר, עשו את זה דו שימושי, פעם ככה, פעם ככה, משהו מפואר מאוד. מי שיודע איפה שזה נמצאת, שושן הבירה, כן, היום יודעים איפה זה. זה מקום שהוא כמו מדבר. איזה גינות. אבל היה גינות. זה גם ארכיאולוגים יודעים, היה גינות גדולות מאוד. בחצר גינת ביתן המלך, המדרש אומר, שעמדה לו בדמים הרבה, רק השיר יכל לעשות דבר כזה, כי להשקות דבר כזה, מקום מדברי, צריך מפעל מים ענק. להוביל מים במקומות החוקיים כדי להשקות את זה. זה היה משהו אגדי, הגינה הזאת. שם היה משתה. לכל העם הנמצאים בשושן הבירה. שימו לב למילים, לכל העם הנמצאים. לכל אנשי שושן. מה זה הנמצאים? לכל אנשי שושן. לכל העם שושן. מה זה לכל העם הנמצאים בשושן? אומר האלשיך הקדוש. פה הייתה פה התחכמות. הוא עשה הזמנה פתוחה לכל אנשי שושן, חייבים לבוא להזמנה לה... אבל הוא אמר להם, רק מי שנמצא בשושן, מי שלא נמצא בשושן, מי שעכשיו הלך לביקור משפחתי, לא יודע, בחול, לא צריך לבוא. רק מי שנמצא בשבעה ימים אלה בעיר, חייב להיות. מרדכי אמר, אסור ללכת למשתה. כל יהודי שלא רצה ללכת למשתה, יכל להיפטר איך? לפני תחילת השבעה ימים, עוזב את שושן. המשתה הוא חובה רק לאנשי שושן עצמה, לא למי שמחוץ לשושן. זה לא לתושבי שושן, אלא למי שנמצא בשושן באותו זמן. מי שרצה להימנע, יכל להימנע. בקיצור, מי שהלך, זה מי שרצה ללכת. כי היה אפשר להימנע. וזה אומר העל שלך הקדוש, פה הוא התחכם עליהם. נראה את זה בהמשך. חור כרפס ותכלת, אחוז בחבלבוץ והרגמן על גלילי חסף ועמודי שש, מיטות זהב החסף על רצפת בת ושש ודר וסוחרת. כן, יש כאן פירוט, איך היה נראה שם התפאורה? תרגם אקילס, אקילס הוא היה גר רומאי. הוא תרגם את המילים האלה לרבי עקיבא. עמד לפני רבי עקיבא ותרגם לו את התורה ליוונית. הוא אמר לו, חור זה מלשון חיוור, זה דברים לבנים. קרפס, זה קרפסינום, זה הריג פשטן דק בצבע ירוק. תכלת, זה פרווה בגוון של תכלת. חור, אמר רבי יצחק, בגדים שבני חורין לובשים. זאת אומרת, בדרך כלל כשעושים בגד, עושים בגדים חשובים, אדם עשיר, קונה הריגים מאוד יקרים לבגד. כן, לא שמים וילונות מבדים יקרים מאוד. זה יקר, זה ימי תרד, זה המון. זה עושים בגדים יותר פשוטים. הוא עשה בדים שבני מלכים לובשים, בני חורים, בני עשירים. מזה הוא עשה את הוילונות. אחוז בחבלבוץ והרגמן. הוילונות היו קשורים, הרי הם חבלים, מעלים, מורידים. עם איזה חבלים? בדרך כלל עושים חבלים פשוטים. חבל. הוא עשה את החבלים בוץ והרגמן. אמר רב שמואל בר בן נחמן, בוא וראה את תליתו של אותו רשע מהו. אם חבלים הוא עשה מחומר של בגד יקר, תחשבו מאיזה חומרים היה הוילון עצמו. בוץ והרגמן, זה חומרים מאוד יקרים, זה החבלים, אחוז בחבלי בוץ והרגמן. שהכל מפקיעין, כאן הקושרין, בחבלי צמר, בחבלי פשטן. והרשע הזה בחבלי בוץ והרגמן. בוץ זה פשטן מאוד יקר. והרגמן זה בגד, זה צמר צבוע באדום, זה היה מאוד יקר. על גלילי חסף. זה הוילונות, הוילונות יש להם הרי כמו גליל כזה, שעליהם זה מתגלגל, הוילון, מעלים, מורידים, נראה ככה או ככה. הגלילים היו עשויים מכסף. גליל, מה אתה, זה לא רואים את זה בכלל. שזה יהיה מחומר פשוט, ברזל, מה יודע, מתכת פשוטה. את זה הוא עשה מכסף. רבי חייא בר ורבא בר אביר ורבי שמעון בן חלפתא, אחד אומר, זה היה נגלל כמו וילון של ארון, ככה. המורה אחר בשם חרינו אמר, לא, זה היה נקפלים, זה כמו קלע של ספינה, כמו המפרסים של הספינות, זה היה עולה ויורד. זה ככה היה וילונות, פותחים. סוגרים, לא יודע, מפיע מזג האוויר, תאורה, משחקים עם זה, מעלים, מורידים או שמזיזים הצידה. דברים מאוד מפוארים. ועמודי שש, מה זה שש? אמר רבי לוי, המחצב הזה זה שוק של שיש. לא נגלה לבריאה, אלא למלכות הרשעה. לאדום, הרומאים גילו מחצבים של שש. עד אז היה שיש מאוד יקר ומאוד נדיר.
שאלו אותו, אתה אומר שזה, הרי אדום גילתה את זה, אבל אצל שלמה המלך זה כבר היה. בכל אבן יקרה, ואבני שיש לרוב, היה שש, שש זה שיש. היה כבר, אצל שלמה המלך כבר היה שיש. מה אתה אומר, אדום גילו את זה? אמר להם, שלמה היה נותן מרגלית יקרה, מכאן ומרגלית מכאן, ואבני שיש באמצע. שיש זה היה מאוד יקר. אז אבני חן היו מהצדדים באמצע, כן, היום שיש זה זול, ומרגליות זה יקר. אתה עושה שיש גדול, שם אבן יקרה באמצע. הוא עשה הפוך, שם את השיש באמצע, ומרגליות מסביב, כי היה לו הרבה מרגליות, שיש לא היה הרבה. ונוח לאחשוורוש לעשות לו עמודים של כסף ושל זהב מלהביא עמודים של שיש. היה יותר זול לאחשוורוש לעשות עמודים. כן, הרי כל הוולונות האלה צריך הרי קונסטרוקציה להעמיד את זה. אז היה עמודים עם גלילי כסף. העמודים היו משייש. היה יותר זול לאחשוורוש לעשות עמודים מזהב וכסף. זה היה יותר זול מאשר השייש. זה היה נדיר מאוד, מחצב נדיר בזמנו. הולך גם להביא את זה עד איראן, להביא את זה שם, זה קשה, עד פרס, איך הביאו את זה, לא יודע. אבל לא היה כל כך הרבה כסף, הוא שפך שם, עשה תפאורה מטורפת. ואם תאמר שהיה קל להביא את זה עד פרס, כן, הגמרא אומרת שלהביא את זה, זה פירוט ארוך שם במדרש, איך שהביאו את זה. אולי הביאו את זה חתוך, אומרת הגמרא, חתכו את זה והדביקו את זה, הביאו את זה חתכות קטנות, וככה שלחו את זה, לא עמודים גדולים. אמר רבי מתנה, אני ישנתי על פרחו של אחד מהן, בימי לא קומה ופישוט ידיים ורגליים. מה זה אני ישנתי על פרחו? אז מי שיודע, מי שרואה, כן, בכל המקומות, כשרואים בניינים עתיקים, אז תמיד יש עמוד, וסוף העמוד למעלה יש צורה של פרח. זה הפינאלה של העמוד, צורה של פרח, ויש כל מיני סוגי פרחים. הארכיאולוגים יודעים להבחין, סגנון יווני, סגנון פרסי, כל מיני סגנונות, אבל תמיד יש כאילו עמוד ויש לו כותרת שבצורה של פרח. ועד היום שם רואים, יש בארכיאולוגיה, מצאו את זה, ועדיין העמודים נופלים, ורואים שם את ה... הוא אומר, אני ישנתי על כזה כותרת, על כזה פרח, על כזה מה שהיה על הרצפה. זה היה ענק, זה לא היה שבור, לא היה קטן, זה לא היה עשו מפירורים. זה היה מקשה אחת, גדול מאוד. בקיצור, המשתה, המגילה מתארת את האושר, שימו לב, מה זה? זה היה הכסף שהוא שפך, ואחרי זה עוד נשאר לו ל-180 יום להראות את אושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו. חור כרפס ותכלת. אחוז בחבלי בוץ וארגמן על גלילי חסד ועמודי שש. חור כרפס ותכלת, זה הייתה הצללה. אני חושב בנו על הוולונות. ההצללה זה היה מחור כרפס ותכלת. וזה היה קשור בחבלי בוץ וארגמן על גלילי חסד ועמודי שש. מיטות זהב הכסף. מה זה מיטות זהב הכסף? מיטות זהב או כסף? מה זה מיטות זהב הכסף? רבי יהודה אומר, הראוי לכסף לכסף, הראוי לזהב לזהב. כל אחד יגיע, אמרו לו, תביא חשבון עוש, פרטי חשבון. אתה שווה מיטה זהב. הגיע אחד ככה, אמרו לו, אתה שווה מיטה כסף, לא יותר. אמר לו רבי נחמיה, אם כן אתה מטיל קנאה בסעודה, זה לא הגיוני שהם יעשו את זה, כי אז אנשים, כל אחד שם, אז יושב במיטה כזו, מיטה כזו, זה לא... אומר, פירוש אחר. הם של כסף ורגליהם של זהב. כל מיטה, מיטות זהב הכסף. הפלטה הייתה כסף, הרגליים רגלי זהב. טוב? על רצפת בת ושש ודר וסוחרת. שש אמרנו, זה השיש היקר. הרצפה הייתה עשויה מבת, שש, דר, סוחרת. הרצפה הייתה מאבני חן. סוגי יהלומים שונים. זה הייתה הרצפה. שימו לב, מה יותר יקר? אמרנו שהשש היה יותר יקר מאשר הזהב והכסף. המיטות היו מזהב וכסף, והרצפה הייתה מאבני חן. כי יכול הוא עשה החשוב חשוב, היקר יקר יותר על הרצפה. הרצפה הרי זה מטר רץ, זה המון. רוצה לראות אין בעיה של כסף. רצפה מה הכי יקר שיש. המיטות היה יותר פשוט. הכיסאות. הרצפה. להראות, כך אומר האשר הקדוש, הוא רוצה להראות שהכסף והאושר כלום בשבילו. ואחרי שהוא הוציא את כל היציאות האלה, את כל ההוצאות, זה היה משתה מפואר בצורה שלא נתפסת. 180 יום מראה להם אוצרות. זה הרי, איך אומרים, מה שיש בה, עוד לא הוציאו. פילי פלאות.
כל המשתה הזה זה משתה שבא להראות אלטרנטיבה לאושר של שלמה. אסי, כן? אמרנו שבוע שעבר דיברנו על זה. אסי בתקופה של מלכי יהודה, כן? מי מתחילים מהאדם הראשון, אברהם אבינו, עולים, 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 מגיעים עד שלמה המלך. שלמה המלך זה היה אסי של האושר שהיה בירושלים. כולם הגיעו לירושלים. הוא אומר, אני עושה משתה עוד יותר יפה ממה שהיה לשלמה. שלמה שם אבן, אבן שיש באמצע, אני עושה רצפה שיש, עמודי שיש. לא עושה חשבון לך על הכסף. הכל זה אלטרנטיבה. המרכז של כל הערב, כשבתו על כיסא ממלכתו, הכיסא, כיסא מלכותו זה אמרנו העתק של כיסא של שלמה. כל הדבר, כל הסיטואציה, כל ה... והמגילה מתארת את זה, אנחנו בסך הכל בפסוק ו'. והשקוט בכלי זהב, וכלים מכלים שונים, ויין מלכות רב כיד המלך. אומר המדרש, לא היה משקה אותם אלא בכוסות של זהב. והשקעות בכלי זהב. איזה כוסות היה? חד פעמי? לא. כוסות היה כלי זהב. ומי שהיה שותה בכוס, לא שנה ושתה בו. זה היה כאילו, מוזגים פעם אחת לכוס. הכוס כבר מלוכלכת, גמרנו, זורקים אותה למטבח. כוס חדשה. זה היה זהב כמו חד פעמי. שומעים דבר כזה? ומיד כששתה, מכניסים אותו לקיום, לוקחים את זה בחזרה למטבח. ומביאים אחרים. והיו שם כוסות ודוסקות משונים אלו מאלו, כל מיני צורות. לכך נאמר וכלים מכלים שונים. אז מה תגידו טוב, אם כל כך הרבה החליפו כלים כל הזמן, כנראה נתנו לשתייה קצת, קצת, כוסיות קטנות. ויין מלכות רב כיד המלך. שתייה בלי חשבון. כל כוס חד פעמי, זהב חד פעמי. רב אומר, מה הכוונה יין מלכות רב? כל אחד קיבל יין שיותר זקן ממנו. אמרו לו, בן כמה אתה? 30, אתה תקבל יין 31 שנה. אתה 40, 80, כל אחד יקבל יין שהיה יותר גדול ממנו, רב, רב זה גדול. וכלים מכלים שונים. מה זה כלים מכלים שונים? בלשון הקודש המילה הייתה צריכה להיות משונים. כל מיני סוגים של שונים, סוגים שונים של כלים היה שם, כל מיני צורות. מה זה שונים? אלא כשהוציאו כלי בית המקדש, ראו אותם הכלים שהיו משתמשים בהם ונשתנו. וכלים מכלים שונים הוציאו את כלי המקדש. באותם שבעה ימים הוציאו את כלי המקדש. היהודים שישבו שם, זוכרים שאמרנו שרוב האנשים שם היו יהודים. היהודים שראו את זה השתנו פניהם. היו באמצע החגיגה, זה הרס להם את הערב. ראו את כלי המקדש, הוציאו להם את זה. בגמרא זה מדרש מה שאמרתי לכם, במסכת מגילה כתוב, רבה אמר, יצתה בת קול ואמרה להם, ראשונים שתו ונעבדו, הראשונים בלשצר הוציא את הכלים האלה ועבד, אתם טיפשים שונים בהם, אתם מוצאים את זה פעם שנייה, אפשר לשנות, פעם שנייה, מה קורה איתכם? פה רק תשימו לב, נקודה שאין לי הסבר לה, אבל תשימו לב. אחשוורוש עושה משתה 180 יום ואחרי זה 7 ימים. אנחנו לא יודעים מה 7 ימים זה בתוך סוף ה-180 או אחרי ה-180. אבל זה 180 ו-7 ימים, זה ברור. 180 לשרי פרס ומדי, הפרטמים, כל החשובים. 7 ימים זה לאן פשוטה עם כל אנשי שושן. שימו לב שבמשתה הגדול של ה-180 יום, בערותו את עושר כבוד מלכותו, הראה להם או שלבש בגדי כהן גדול. את הבגדי כהונה הוא כבר הוציא בהתחלה. אופנת ירושלים, בגדי כהן גדול. משהו לא ברור. אבל את כלי המקדש הוא לא הוציא ב-180 יום האלה. את זה הוא לא הוציא. את כלי המקדש הוא הוציא ב-7 ימים שהוא הביא את היהודים לשם. למה הוא לא חיכה גם בגדי כהן גדול לשם? אני לא יודע. אבל ככה או ככה, תתארו לעצמם את הסיטואציה. אחשוורוש עם בגדי כהן גדול. כלי המקדש נמצאים. משתה מפואר יותר מרמה מה שהיה אצל שלמה המלך. מה הוא רוצה להגיד בכל הסיפור הזה? אתם רואים פה, זה ממש צועק, זה בוהק. הוא אומר ליהודים, תצטרפו אלינו. הדבר עכשיו זה פה, הכיסא הוא פה. כל מקום שגלו שכינה גולה עמהם. כן, הנביא מביא, הבאנו את זה בשבוע שעבר, ושמתי כיסאי באילם. אומר להם, הנביא אומר, כיסא הכבוד נמצא פה. פה איתנו. תעזבו את כל מה שאתם מכירים. להפסיק להגיד ולירושלים ירחה ברחמים תשוב, וצמח דוד עבדך מהרת עצמי, אז הוא, זה נגמר.
פה, כאן ועכשיו, זה הסיטואציה. אחשוורוש כהן גדול, כלי המקדש נמצאים פה, כל העושר של כל העולם, תטרף, אוצרות, הכל בכל מכל כל, הכל פה, הכיסא, הכל. פשוט מושלם. יש פה אמירה חזקה מאוד. והשתייה כדת אין אונס, כי כן ייסד על מלך על כל רב ביתו לעשות כרצון איש ואיש. היה, אצל הפרסים היה להם מנהג מאוד מגונה, שהם היו במשתאות הגדולים, היו תופסים איזה קורבן, היו נותנים לו כוס גדולה, ממלאים אותה ביין, אתה חייב לגמור את הכל. אם הוא לא היה גומר את הכל, היו הורגים אותו. וזה היה האקשן, נגמור לא יגמור, יגמור לא יגמור. עכשיו אנשים היו רועדים שלא הם יפלו הקורבן. הזמנה למלך, משתה של 100 איש, אז יש אחוז שנופלים על מישהו, כל אחד, אחוז שהוא לא חוזר הביתה. מי יכול לגמור את הכוס הזו? אנשים היום שחדים שם, את שר המשקים, אין לו כסף, במשתה הוא לא תמה, לא לי, תעביר את הכוס למישהו אחרת. במשתה הזה, אמר, אין פחד. והשתייה כדת, אין אונס. לא צריכים, אין הגבלת כמות לאקסטרו. אין, מה שאתה רוצה, כל אחד כמה שהוא רוצה. כי כן ניסד המלך על כל רב ביתו לעשות כרצון איש ואיש. ארבעה חושים השתתפו במסיבה הזאת. לנו יש חמישה חושים. יש לנו ראייה, ריח, טעם, שמיעה ומישוש. במשתה מה היה לנו? ארבעה מתוך החמישה. היה שם מיטות זהב החסף, כן, חור פרקה כרפסות חלט. היה שם הרבה דברים יפים, והיה שם דברים נעימים למגע. היה שם אוכל טוב, והיה גינה, היה ריח טוב. יש לנו מישוש, ראייה, טעם וריח. מה חסר? שמיעה. מה עם מוזיקה? לא חשבו על מוזיקה? קצת, שיהיה שמח. פייטן, משהו? לא. הוא הביא שם אנשים מכל העולם. זה אוהב מוזיקה כזו, זה אוהב מוזיקה כזו, זה אוהב מוזיקה כזו. אתה שם לו מוזיקה שהוא לא רגיל, הרגת לו את האוכל. הוא לא נהנה רגע, הוא סובל כל הזמן. מה זה המוזיקה הזו? מוזיקה אי אפשר להתאים לכל אחד ואחד. אתה שם משהו, כולם שומעים. מוזיקה לא היה שם. רצה שפשוט יהיה אירוע מושלם. יתאים לכולם, כולם יוכלו ליהנות. אומר השלה הקדוש, והשתייה כדת אין אונס. זוכרים שאמרת לכם שאלשיך אומר, המשתה היה לאנשי שושן, אבל הנמצאים בשושן. רק מי שנמצא, מי שלא נמצא לא צריך לבוא. רק מי שנמצא חייב לבוא. מי שלא רצה לבוא, יכל לעזוב את שושן לפני המשתה, ושלום, פטור. הנמצאים, למה? הוא רצה שזה לא יהיה באונס. הוא רצה להחתיא אותם, אנחנו נראה את זה עוד מעט. הוא רצה להחתיא אותם. אם הם מנוסים על הדבר, אז הם לא חטאו, הם מנוסים. אונס, רחמנה, פטרה. אז מה עושה פה? הוא אמר לה, הנמצאים, מי שנמצא שיבוא, חייב לבוא. מי שהגיע, זה מי שבחר לא לעזוב את שושן לפני כן. לא היו אנוסים. אותו הדבר אומר השלה הקדוש, והשתייה כדת אין אונס, לא היו חייבים לשתות. זה יין, זה יין נסך, סתם יינם, אסרו לשתות את זה. לא היו חייבים לשתות, לא הייתה חובת שתייה, והם שתו. והחשבורש בכוונה עשה את זה, והשתייה אין אונס, רק מי שרוצה, רק מי שרוצה, לא חייבים לשתות. למה? שאם הם שותים, אז הם חוטאים. אתם רציתם לשתות. התיקון של הדבר הזה, אומר השלה הקדוש, זה שסוף המגילה, אנחנו לא נגיע לזה השנה ודאי, אבל אולי פעם נגיע לזה. אבל הדור קיבלו בימי אחשוורוש את התורה, התיקון של המשתה היה שהם קיבלו את התורה ברצון. מתן תורה שהיה בסיני, קפאה למר כגיגית. אמר להם, אם אתם מקבלים את התורה, מוטבים להם, שם תהיה גבורתכם. מתים, אף אחד לא יוצא פה חי. חייבים לקבל תורה, לא היה ברירה. הם גם הסכימו, אמרו נעשה ונשמע, אבל הם היו בעצם אנוסים על הדבר. קפה עליהם תער, כתוב, והתייצאו בתחתית הער. אמרתי לכם את זה כבר כמה פעמים, מה זה תחתית הער? למרגלות הער. עם ישראל עמד למרגלות הר סיני, לא בתחתית. אם יש לי הערימה של ספרים, הספר שנמצא הכי למטה הוא בתחתית הערימה. הוא מתחת לערימה, בתחתית. מה זה בתחתית הער? הם עמדו למרגלות הער. אז אומרים חזל, לא, הם עמדו בתחתית הער. קח את הער, שם להם על הראש, אמר להם, אם מקבלים את התורה המוטב, אם לא, אתם, הער יורד עליכם, נגמר. התורה, קיבלנו אותה באונס. בימי אחשוורוש קיבלו אותה ברצון. זה היה התיקון של הרצון שהם עשו פה. למגילה, המגילה פותחת בחטא הנוראי של עם ישראל, השתתפו בסעודתו של אחשוורוש והמן.
אחשוורוש עשה כאן סעודה להחטיא אותם. והיהודים הלכו לשם ברצון. עוד רגע תראו עד כמה. והשתייה כדעת אין אונס, שאמרו רבותינו זכרונם לברכה, שהייתה העצה מהחשברוש ומהמן שלא יעניסו אותם כדי שיחטאו ברצון. מה זה והשתייה כדעת? שתייה כדעת, רבי חנן משום רבי מאיר, כדעת של תורה. מה דעת של תורה אכילה מרובה משתייה? עושים חשבון בקורבנות, מה יש יותר, בשר או נסכים? אף סעודתו של אותו רשע אכילה מרובה משתייה. זאת אומרת, המניו היה לפי בית מקדש. אותו יחסיות. אתם שמים לב להדגשים פה? בית מקדש זה פה. אמר רב חנינא בר אתיל, יהודים היו שם באותה סעודה. אמר להם אותו רשע, יכול אלוקיכם עתיד לעשות לכם יותר מכך? אמר להם, רבותיי, תראו מה אני שם לכם. בורא עולם יכול לעשות לכם משהו יותר מזה? יש לו משהו להציע יותר ממה שאני נותן לכם? אמרו לו, עין לא ראתה אלוקים זולתך יעשה לה מחכה לו. ואמרו לו היהודים, תשמע, כתוב שעין לא ראתה, אלוקים זולתך, רק אלוקים יודע מה מצפה לנו. אף אדם לא ראה את מה שמצפה לנו. כל העולם הזה לא יכול להכיל את מה שמצפה לנו. אז אמרו לו, תשמע, אם אתה הסודה שאתה עושה לנו זה מה שיחכה לנו, אז כבר עין ראתה אלוקים זולתך, כבר ראינו. כנראה שיש לו עוד דברים להציע, מה שלך אין. אמר רבי יצחק נפחא, המן הרשע בעלילה גדולה באה על ישראל. זה שכתוב, ובמלות הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה, ואין העם האמור כאן אלא ישראל. שזה שכתוב, אשריך ישראל מכמוך, עם נושע בהשם, לכל העם הנמצאים בשושן. הכוונה הייתה לעם ישראל. זו הייתה הכוונה. אמר המן לאחשוורוש, אלוקיהם של אלו שונא זימה. העמד להם זונות ועשה להם משתה וגזור עליהם שיבואו כולם ויוכלו וישתו ויעשו כרצונם. תגזור שמי שנמצא חייב לבוא, מי שלא נמצא לא חייב לבוא, אבל מי שנמצא חייב לבוא. שנאמר לעשות כרצוני איש ואיש. ויעשו כרצוני, הם ישתו וישתכרו והשם ישמור מה שיש שם. כיוון שראה מרדכי כך, עמד והכריז עליהם ואמר להם, לא תלכו לאכול בסעודתו של אחשוורוש. מרדכי ציווה אסור ללכת. וזה דבר שהוא גם כן, כן, זה מחזה בלתי אפשרי. תראו לעצמכם, כן, תלוחות מודעות בשושן. יש מודעה אחת, כתוב, צו מלכותי. בהוראת המלך חייבים כל האנשים הנמצאים בשושן לבוא למשתה. מודעה ליד, בהוראת הבדץ. אסור ללכת למשתה. זה חוצפה למול המלך. מי שעובר על דבר המלך זה דתו להמית. אבל מרדכי לא פחד. אסור ללכת. שאמר להם שלא יזמין אתכם כי אם ללמד עליכם קטגוריה, כדי שיהיה פתחון פה, עמידת הדין לקטרג עליכם לפני הקדוש ברוך הוא. ולא שמעו לדברי מרדכי. והלכו כולם לבית המשתה. אמר רבי ישמעאל, 18,500 הלכו לבית המשתה. 18,500 יהודים היו שם. ואכלו, ושתו, ונשתכרו, ונתקלקלו. חטאו שם בזנות. מיד עמד שטן והלשין עליהם לפני הקדוש ברוך הוא ואמר לפניו, ריבונו של עולם, עד מתי תדבק באומה זו שמפרישים לבבם ואמונתם ממך? אם רצונך, אבד אומה זו מן העולם, כי אינם באים בתשובה לפניך. אתה זרקת אותם בבית המקדש. זרקת אותם. שיחזרו אליך. הם לא חוזרים אליך, הם הולכים להידבק לאחשוורוש. הוא נותן להם אלטרנטיבה. עשה להם בית מקדש יפה, משלו, הוא כהן גדול. הם נדבקו אליו. זו הייתה העצה של המן לאחשוורוש. ככה חז"ל מספרים מה עומד מאחורי כל הסיפור הזה. שתי הדיברות הראשונות בתורה זה, אנוכי השם. והשני זה, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. דיברנו על זה לפני כמה שיעורים, פרשת יתרו. כנגד אנוכי השם, יש לא תרצח. כנגד לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, יש את לא תנאף. זוכרים שדיברנו על זה? זה שתי לוחות הברית. בלוח אחד כתוב, אנוכי השם, כנגדו בלוח השני לא תרצח, אחד מול אחד. לא יהיה אלוהים אחרים על פניי, כנגד זה לא תנאף. שימו לב מה קורה כאן במשתה. במשתה הזה היה רצח והיה ניאוף.
ברגע שהיהודים עוזבים את בורא עולם, כן? אז הם בעצם, הם עוברים על אנוכי השם אלוקיך. אכלו ושתו ונשתכרו ונתקלקלו. עברו על אנוכי השם אלוקיך ועברו על לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. הדבר שמיד קורה זה לא תרצח, ושתי נרצחה במשתה הזה. הלא עבל בחפה מסכנה, לא עשתה שום דבר. חשברוש היה מגיע לו שיהרגו אותו, לא אותה. הדבר השני זה, היהודים חטאו בזנות. הם נדבקו, וזה מה שאומר כאן השטן. עד מתי תדבק באומה זו? עם ישראל והקדוש ברוך הוא זה כמו בעל ואישה, כל שיר השירים זה מדבר על זה. האישה הזאת היא עזבה את בעלה, הלכה לבעל אחר, היא נדבקה למישהו אחר. זנות מיד מגיע, כשעוברים על אנוכי השם, ממילא הולכים ללא יהיה, ממילא זה לא תרצח ולא תנף. זה הולך אחד עם השני. לא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. וזה מה שקרה במשתה. עזבו את הקדוש ברוך הוא ונדבקו בבת אל נחר. אתם יודעים שיש כזה מדרש שאברהם אבינו עומד על פתחו של גיהנום, והוא מציל יהודים שם. אבל מי שהיה עם גויה, אברהם אומר לו, אתה לא מתעסק, לא מציל. חמור מאוד. אומר המדרש, לעשות כרצון איש ואיש, תראו עלייה בדרגה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני איני יוצא מידי בריאותיי, ואתה מבקש לעשות כרצון איש ואיש. חשברוש אומר, אני עושה משתה, כל אחד מה בא לו. כל אחד מה שהוא רוצה, אני נותן. זה רוצה ככה, זה רוצה ככה, זה רוצה ככה. כל אחד עם השיגונות שלו, הכל עליי, על חשבון הבית. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני לא יכול לעשות לכל אחד מה שיכול, בורא עולם לא עושה. אין בעיה של יכולת, בעולם שלנו זה בלתי אפשרי. למה לא? בנוהג שבעולם, שני בני אדם מבקשים נישא אישה אחת. יכולה היא להינשא לשניהם? שני אנשים רוצים להתחתן עם אישה אחת. אי אפשר. בורא עולם בסוף ייתן אותו או לא או לא. אי אפשר, לא יכולה להיות של שניהם. אלא או לזה או לזה. וכן שתי ספינות שהיו עולות בנמל. שתי ספינות יוצאות מהנמל. אחת רוצה לנסוע לשם, אחת רוצה לנסוע לשם. בזמנם אין מנועים, יש מפרשים, זה עם רוח. זאת צריכה רוח לשם, זאת צריכה רוח לשם. הספנים פה מתפעלים השם, תעזור שיהיה רוח לפה. אלה אומרים, לא, רוח לפה. בעולם לא עושה באותו נמל רוח לפה ורוח לפה. זה יהיה רוח או לפה או לפה. וכן שתי ספינות שהיו עולות בנמל. אחת מבקשת רוח צפונית, אחת מבקשת רוח דרומית. יכולה רוח אחת להניג את שתיהן כאחת? אי אפשר. זו לפה, זו לפה. בקיצור, אנחנו חיים בתוך עולם, העולם שלנו, כמו שבורא עולם ברא אותו, זה עולם שהוא מוגבל. האינטרסים של בני האדם הם מנוגדים אחד לשני. יש אלף ואחת דוגמאות. זה רוצה את זה, אבל גם השני רוצה את זה. אבל יש רק מוצר אחד, זה יהיה או. אתה מחפש חניה, כמוך יש עוד 101 מחפשים פה חניה. אבל יש רק חניה אחת פנויה. רק רכב אחד יחנה עליה. אין נס שעשרה מכוניות ייכנסו בחניה אחת. לא קורה. תבדקו, תנסו, אל תנסו, זה לא ילד. רק אוכל, חניה אחת, רכב אחד. אין מה לעשות, זה העולם שלנו. אומר רק, הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה לעשות כרצון איש ואיש? אני בעולם הזה לא מנהל אותו בצורה של כרצון איש ואיש. זה לא יכול להיות, כי האינטרסים הם מנוגדים. למחר שני בני אדם באים לפניך בדין, איש יהודי ואיש צר ואויב, יכול אתה לצאת ידי שניהם? אמר לך שבראש, אתה חושב שאתה עושה כרצון איש ואיש. מחר הפרדוקס הזה יהיה אצלך בבית. מרדכי הציל אותך, אתה חייב לו. המן זה החבר הכי טוב שלך, אתה גם חייב לו. אבל המן רוצה להרוג את מרדכי, ומרדכי רוצה להרוג את המן, זה לא הולך ביחד. יבוא רגע שאתה צריך גם כן להחליט את מי אתה מעדיף, את זה או את זה. אתה תראה שאצלך בבית, כן, שני אנשים הכי קרובים אליך, אין כרצון איש ואיש, כי זה נוגד. אלא שאתה מרומם לזה וצולב לזה, אתה אחד תרומם, לא לך ברירה, ואחד תהרוג. שאלה את מי? או את מרדכי או את המן. רבונה בשם רבי בנימין בר לוי אמר, לפי שבעולם הזה, בזמן שרוח צפונית מנשבת, אין רוח דרומית מנשבת. ובזמן שרוח דרומית מנשבת, אין רוח צפונית מנשבת. אבל לעתיד לבוא, שעבר משיח, בקיבוץ גלויות, אמר הקדוש ברוך הוא, אני מביא רוח ארגסטיס לעולם. ששתי רוחות משתמשות בו, זה יהיה משהו, עולם פלאי, לימות המשיח. אומר לצפון תני, ולתימן אל תכלאי. צפון זה רוח צפונית, תימן זה רוח דרומית.
שתי רוחות ישמשו ביחד. זה איך זה יהיה? שיבוא משיח, נראה. זה יעבוד, בורא עולם אין לו מגבלה. בעולם שלנו שהוא לא מושלם, עד ימות המשיח זה לא עובד. כי בורא עולם לא רוצה שזה יהיה. ואחשוורוש מנסה לעשות כרצון איש ואיש, אומר הקדוש ברוך הוא, חכה, חכה, חביבי. בוא נראה אותך עושה כרצון איש ואיש. אתה תראה שאצלך זה בלתי אפשרי. אבי, כן, אומר לצפון תני ולתימן אל תכלי, אבי בניי מרחוק ובנותיי מקצה הארץ. מי הוא זה שעושה רצון יראיו? בדרך הטבע או בדרך נס, זה הקדוש ברוך הוא שכתוב בו, רצון יראיו יעשה ואת שבתם ישמע ויושיעם. זאת אומרת, המגילה כאן בעצם מגיעה לנקודה שהיא אומרת לנו, שהחשברוש כרצון איש ואיש, וזה מה שהוא מתחבר למה שאמרנו מקודם, הוא אומר לי, תגידו, הקדוש ברוך הוא עתיד לתת לכם יותר מה שאני נותן לכם פה? אז אמרו לו, עין לא ראתה אלוקים זולתך. הוא ניסה לעשות סוג סעודה כמו, לא רק בית מקדש, כמו ימות המשיח כבר הוא ניסה לעשות שם. זה רוצה, זה, הכל, אפשר הכל. בורא עולם אומר לו, אתה לא תצליח. אתה לא תצליח. לעתיד לבוא באמת ככה זה יהיה, כשיבוא המשיח. אבל החשברוש בראש שלו, הוא ניסה ליצור את המציאות האוטופית המושלמת. זו הייתה סעודת החשברוש. לתוך המלכודת דבש הזאת הוא ניסה והצליח להפיל את עם ישראל. פה נגנוב עוד פסוק אחד והביתה. גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים. גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים. בית המלכות אשר למלך אחשוורוש. ושתי גם עושה משתי. אחשוורוש עושה, גם היא רוצה. אבל היא לא עשתה את זה בחצר גינת ביתן המלך. היא עשתה את זה בבית המלכות של המלך אחשוורוש. בקיצור, לא רק רצון איש ואיש, כתוב בחז"ל שכל אחד קיבל מה שהוא רצה לאכול. אחד רצה בדץ, בית יוסף, אחד רצה בדץ, העדה החרדית, כל אחד קיבל מה שהוא רצה. כל אחד מה שרצה קיבל. זה לא רק זה, זה היה שם חגיגה בהפרדה מלאה. הפרדה מלאה. בחצר גינת ביתן המלך, גברים. נשים, בית המלכות אשר למלך אחשוורוש. בזמנם, כן, באירופה זה לא מקובל, אבל במקומות שהמזרח שולט בהם, כן, תרבות המזרח, אפילו בטורקיה, אז יש ארמון באלף, יש הרמון באי. יש כאילו ארמון מיוחד שם האנשים, המלכה וכל הפילגשים שם הם גרות. אין תערובת בין הגברים ובין הנשים. זה אזורים שרק נשים מסתובבות שם. היא עשתה משתה לא בבית המלכות שלה, איפה שהנשים היו גרות, בארמון. היא עשתה בארמון, בית המלכות אשר למלך אחשוורוש. היא עשתה את המשתה של הנשים בבית של אחשוורוש. למה את לא עושה את זה אצלך? אומרים חז"ל, כמה סיבות היה לזה? תראו מה זה, כמה סיבות. למה היא עשתה את המשתה שלה לא באזור של במתחם הנשים של ארמון המלכות. היא עשתה את זה במתחם הגברים, אצל אחשוורוש, בבית שלו. אומרת הגמרא, משתי נשים בית המלכות? בית הנשים הייתה צריכה לעשות, ככה גמרא בסוד מגילה שואלת. אמר רבא, מלמד ששניהם לדבר עבירה נתכוונו. היינו דאמרי אינשי ובעיקרי ואיתסי ביבוציני. כאילו, הגבר משחק בדלעות גדולות, בדלורים גדולים, והאישה משחקת בדלורים קטנים, שתיהם משחקים באותו משחק. הם שיחקו גם משחק של היחתי. משתי גברים היה בחצר גינת ביתן המלך. היא עשתה כאילו זה נפרד, אבל לא נפרד נפרד. קרוב מאוד לאיפה שהגברים. בבית המלך שליד החצר, ליד חצר גינת הביתן. היא לא עשתה את זה במתחם של הנשים, שזה מרוחק, מנותק מאזור הגברים. היא לא עשתה שמה. היא עשתה את זה באזור הקרוב, אז זה כאילו, איך אומרים, זה, שמים לב, זה נפרד, אבל קרוב לבלגן. אומר רש"י, הבעל בדלויים גדולות, והאישה בדלויים קטנות, כלומר, זה באותו מין עצמו, זה נואף וזו נואפת. הוא אומר להראות את יופיה, והיא לכך נתכוונה שיראו את יופיה. הם היו רצו שהכל יהיה קרוב. אומר המדרש, גם ושתי המלכה, גם היא רוצה משתה. שמואל פתח, והביא פסוק מירמיהו, בחומם אשית את משתיהם, והשקרתים למען יעלוזו, וישונו שנת עולם, ולא יקיצו נאום השם. הם יעשו משתה, אבל במשתה אני אברבר להם, שם הם ימותו כולם. אמר הקדוש ברוך הוא, כשהם באים להתחמם במלכות, אשית את משתיהם,
אני קוראת את המשתה שלהם, הורס אותו. והשקרתים בצרותיהם, למען יעלוזו, שהם יהיו שמחים, למה? בגלל שהם היו שמחים בחורבן הבית. כל המשתה הזה זה משתה 3 שנים לעצירת הבנייה, 3 שנים לעשיית הכיסא, לאלטרנטיבה. הכל מדמה בית מקדש, ימות המשיח. אתם עושים שמחה על חורבן בית המקדש, המשתה הזה יתהפך עליכם. אמר הקדוש ברוך הוא, בית המקדש חרב ורשע זה עושה מרזחים? הוא פותח בית מרזח, שתייה, אין אונס. וגם ושתי הרשעה עושה מרזיחים. דכתיב גם ושתי המלכה עשתה משתה, היא מתה. היא נהרגה במשתה. גם ושתי המלכה, אומר המדרש, אין גם אלא ריבוי. מה זה גם? גם היא. אומר המדרש, גם היא 6 ניסים, גם היא כל יום מציאה את 6 אוצרות, גם הנשים קיבלו אותו הופעה שקיבלו הגברים. הכל אותו דבר. מה זו מיני יציאות? זו אפזו מיני יציאות, הוצאות רבות. מה זו בסעודת ארץ ישראל? אפזו סעודת ארץ ישראל. מה זו בגדי כהונה גדולה? מה זה בבגדי כהונה גדולה? אף זו בבגדי כהונה גדולה. גם ושתי התלבשה בגדי כהן גדול. על דרך הרמז, גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים, בית המלכות אשר למלך אחשוורוש. גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים להחתיא את עם ישראל. למה? כדי שבית המלכות יהיה למלך אחשוורוש. היא תמות, והוא ייקח את אסתר. עשתה משתי נשים, אומר המדרש, מה ראה כתוב לפרסם סעודה של בית המלכות? למה כתבו שהסעודה הייתה בבית של החשברוש? מה העניין בזה? זה הסיבה, אמרנו, סיבה אחת היא רצתה להחתיא אותם, שזה יהיה קרוב לגברים. סיבה שנייה, מלמד שנתנה אותם בבתים מצוירים, מקום שהמלך ישן. הארמון איפה שהמלך זה יותר מפואר מהארמון איפה שהמלכה. למה? יש ציורים על הקירות, הכל שם יפה, הריהוט, משהו... כן, לא איקאה, משהו רציני עשו שם. מלמד שנתנה אותן בבתים מצוירים מקום שהמלך ישן. דאמר רבי אבין, רוצה אישה שהיא מבטת בציירות נאות מלאכול עגלות מפותמות. אישה יותר חשוב לה ממה יש בתוך הצלחת, איך נראית הצלחת. שיפה. גבר פחות מעניין אותו מה התפאורה, כל הכלים, מה יש בצלחת, תכלס, מה נכנס, זה מה שמעניין אותו, אוכל, מה שמו בצלחת. אישה פחות מעניין אותה, התפאורה מאוד חשוב לה. אז היא רצתה למשוך את הנשים, שם אותם במקום הכי יפה, בית המלכות. שוב לפתות אותם, עוד סיבה. זה אלקוט שימוני. למה עשתה בית המלכות? כאן אתה מוצא שאנשים מבקשים להיות יודעות הכל. נשים סקרניות יותר. כן, כל מי שביניכם, אין פה, כן. הניסויים שביניכם יודעים. אדם חוזר, איפה היית? מה עשית? איפה פגשת? מה הוא אמר? מה אמרת לו? מה זה? מה אמרתי לו? מי ראיתי? מאיפה הייתי? מה? אני זוכר. כן, תמיד אומרים את זה, כל הדרשנים. גבר חוזר מחתונה. איך היה? בסדר. מה? תספר קצת. מה יספר? חתונה, חתן קלה, כוס. רב, מקדש, די-ג'יי, פיצוצים, שלום. נו, תספר, אין מה, גבר לא יודע לספר, מה היה? גבר ששם את נפשו בכפו ושאל את אשתו איך היה בחתונה, היא יכולה לספר לו עד הבוקר. מי היה, מה היה, מה לבשה, מה אמרה, מה אכלו, איך הביאו, המלצרים, אל תשאל, מה לא תשאל, מה היה, כן הלכתי, באתי, חזרתי, היא אמרה, סיפור ארוך מאוד. נשים יותר מתעניינות בפרטים, גברים בפרטים לא כך מעניינים אותם. זה מכוון כנגד דברים מאוד מאוד גבוהים, זה לא שטויות, זה לא שאנשים מפגרות, טיפשות, חלילה לחשוב ככה. יש בזה, זה מכוון נגד דברים מאוד מאוד חשובים וגדולים. זה קשור לחסדים, לגבורות, אבל זה לא הנושא עכשיו. אבל זה המציאות, נשים אוהבות את הפרטים הקטנים האלה, הם יודעו. נשים מבקשות להיות יודעות הכל. הכניסה אותם למקום שהמלך ישן, והייתה אומרת להם, זו מסיבה שמלך כאן הוא יושב, כאן הוא קורא עיתון, כאן הוא פה, ככה. כל פה הוא יושב, מסיבה זה כבר נאו, מסב. פה הוא ישן, כאן הוא אוכל, כאן הוא שותה. זה מדבר אליהם. זאת אומרת, היה פיתוי לבוא למשתה. המשתה בבית המלכות. מאוד יפה, זה מושך את אנשים. ושתי רצתה שהם יבואו, בנות ישראל תבואו למשתה. מסקרנות לדעת מה קורה שם, אבל אף אחד לא נכנסים לבית המלכות. הוא אמר, בוא, אני אראה לכם הכל, הכל, הכל פתוח. אני אראה לכם הכל.
והכל מפואר, הכל הכל. עוד דבר מוסיף הילקוט שמעוני. בית המלכות, כיוון שראו אותן אנשים שהייתה משתמשת בכלי בית המקדש, לא רצו להסב במסיבה. לא ברור לי בדיוק המדרש הזה מה זה. זה נראה במדרש שבהתחלה המשתה היה צריך להיות איפה שהגברים. אבל שם היה כלי המקדש. נשות ישראל ראו כלי המקדש, אמרו לו, לא, המחילה, אנחנו לא אוכלות בכזה מקום. אז היה טוב, נעשה לכם משהו נפרד. בית המלכות, לקחה אותם למקום אחר. לא עם הגברים. אבל התוצאה הייתה, כמה שנשים היו מתוקנות יותר, שגם אנשים חטאו, לא רק הגברים. עם ישראל חטא, אנשים ונשים. ותראו כמה התרחה, כמה תחבולות היה בשביל להחטיא את כולם בצורה מושלמת, פשוט מושלם, השקעה. זה היה הפקת ענק, תודו. משהו פנטסטי, אין דברים כאלה. אומר המדרש, אך העבדתני בחטאיך, הוגעתני באבונותיך. זה פסוק. אומר המדרש, ראה מה גרמו לחובותיך יעקב, לא די לך שהיית מונה לסעודת אנשים, אף לסעודת נשים. זה שכתוב, גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים. פה, אולי אפילו פעם ראשונה, גם גברים וגם נשים חוטאות. הילקוט שמעוני מביא את זה, וזה חזל בעוד הרבה מקומות. דרש רבי אבי, רבי שכר נשים צדקניות שהיו באותו הדור נגלו ישראל ממצרים. יציאת מצרים הייתה לא בזכות הגברים, הייתה בזכות הנשים. ואין הדורות נגאלים אלא בשכר נשים צדקניות שיש בדור. כל דור ודור, אם יש גאולה, זה לא בזכות הגברים, זה בזכות הנשים. וכאן היה השקעה מיוחדת להפיל גם את הנשים, כי גאולה תמיד מגיעה עם בזכות הנשים, לא הגברים. יציאת מצרים בזכות נשים, בכל דור ודור בזכות נשים. פה, אם על הגברים השקיעו גינת ביתן המלך, על הנשים השקיעו את בית המלכות של המלך אחשוורוש, להפיל את הנשים, וזה הצליח. זה פעם אולי ראשונה, שגם גברים וגם נשים, כתוב בחז"ל שבכל חטאי המדבר, 40 שנה היה הרבה חטאים במדבר, נשים לא חטאו באף חטא. ולכן כל הנשים שיצאו ממצרים, נכנסו לארץ ישראל. הגברים מתו במדבר. נשים כולם נכנסו, חוץ מאחת, מרים הנביאה. מרים הנביאה זה האחת והיחידה. שיצאה ממצרים ולא נכנסה לארץ ישראל, האישה היחידה. שלושת הרועים. הרועים נשארים עם הצאן. משה, אהרון ומרים. חז"ל שואלים את זה. אבל מרים הייתה אישה יחידה. היחידה מכל נשות המדבר שלא נכנסה. נשים לא חוטאות. בשכר נשים צדקניות. וכאן נפלו גם הנשים. עכשיו כבר קל להבין כבר את הקטסטרופה שממשמשת לבוא. זה רק שאלה של זמן. זה בעזרת השם המשך המגילה עוד הרבה, אבל זה המשך המגילה. חזק וברוך.